שלום יוטיוב. איפה אנחנו? מתחת לאדמה כמובן. ואנחנו במיינקראפט גן עדן ביתי. תוצרת ביתי שאנחנו עשינו. כן. רגע, למה אנחנו מתחת לאדמה? תכף תראה. אוקיי. נראה לכם שפה אין כלום, אה? כן. שימו לב פה רגע. רגע. שימו לב. אנחנו בנינו את זה לבד. לבד. שימו לב, אנחנו נראה לכם משהו מגניב אש. קצת ארוך, לא משנה. זה משנה. שימו לב. כאן, באדמה. שימו לב, זה גן העדן הביתי שלנו. יש לנו כפר, מוזיאון, ואת כל זה אתם הולכים לראות היום. היום נראה לכם. שימו לב, אני אראה לכם את הפתח בהר. הפתח היפה. עץ מגניב. שאפשר לעלות עליו. מה עם הכפר? הכפר אחרי זה. שימו לב לגן העדן. מדרגות. אתם חושבים שאין פה כלום, אה? כן. הופה! איך זה? זה מיוחד. זה של גן העדן. אוקיי. שימו לב. כעת אנחנו נראה כאן את זה, שימו לב. אנחנו כעת ניכנס לבריכה היפהפייה שלנו עם המיטה ונשחק קצת ונלך לישון ונקום מחר בבוקר. שימו לב. כן. הנה, חזרנו. אנחנו בבריכה? או שאולי לא. הנה הפרות שלנו. של גן עדן שאפשר לרכוב עליהם. שימו לב, אנשים משחקים סקי. או שהם סתם מדברים. שימו לב, אנשים על הקרח משחקים סקי. ילדים, גדולים, כל מיני אנשים. לא נראה לי שבאמת יש פה... הנה המנהרה. שם הייתה, ראיתי אותה. שימו לב, הנה. בואו נשבור להם קצת את הקרח שיחליקו ללב שלהם. שימו לב. כי הם אנשים עצבונים. שימו לב שאנחנו נצא לכאן כעת. אנחנו כעת נראה לכם את המוזיאון ועוד דברים. שימו לב. אתם בטח שואלים את עצמכם מה זה הענן ששם. אז מה זה הענן הזה? לא סיימנו כלום מזה. אז מה זה הענן הזה שיש שם? שקט רגע, סניוריטה. אנחנו היום נראה לכם משהו מגניב אש. שימו לב, אולי בשבילכם לא יהיה מגניב. שימו לב מה יש כאן. איך הגענו? יש כאן איזה... כן. אבל שימו לב, זה לא הכל. פותחים כאן. יש פה יציאה מגניבה. שהיא די מגניבה, שימו לב. לא יודע אם אתם חושבים, ככה גם, אבל לא משנה. שנעבור למוזיאון. כן. מי לא אוהב מוזיאונים? שימו לב, כעת אנחנו נכנסים למוזיאון. מוזיאון גן עדן. מוזיאון גן עדן במיינקראפט. רגע, מה זה הבור הזה ששם? שימו לב, יש לנו כאן סתם מדרגות יפות קטנות. יש לנו כל מיני פרחים של גן עדן. מתי יש לנו פרה, יש לנו שער של גן עדן. יש לנו צמנונים. שמתו להם. ועכשיו סתם בורות.
ועכשיו אנחנו עוברים לכפר. שאני בניתי לבד. שימו לב, דבר ראשון אנחנו נתחיל בשוק המקסים שלנו כאן. שבניתי. שימו לב, שוק יפה. כאן יש לנו כפר נהדר, שימו לב, יש פה הרבה בתים, סאונות, שימו לב, בתים יפים. יפהפים. שלקח לי רק שעה לבנות את זה. שימו לב, אפילו פחות. אנחנו ניכנס כאן לבית הגדול. בואו נבדוק מה יש כאן, אין פה כלום חוץ מאלה. בואו נשים זכוכית, אני אראה לכם, אתם יכולים לראות כאן את השמיים. כן. עכשיו אנחנו נעשה כאן משהו מגניב של אש, רוצים לראות? כן. אנחנו נלמד אתכם לבנות את השער לגן העדן. אבל זה מוד, לא? זה לא רק מוד, זה גם מוד וגם אתם יכולים להכין את זה אצלכם בבית, אבל תצטרכו מודים. של פיפיקס. שימו לב, צריך אבן זוהר וצריך בנוסף, שימו לב, אני לא בטוח שזה פה. הצעה קטנה. מי שיש לו מחשב בווינדוס, לא כדאי להוריד פיפיקס. למה? ניסינו את זה אצל חבר שלי ולא נכנס לו למיינקראפט. ובכל הזמן שאני מחפש את זה, תשאלו אותי שאלות את עצמכם איך עושים את כל הדברים האלה, אבל עידו, תעזור לי למצוא את זה בבקשה. את מה? את ה... הנה, שימו לב. ואנחנו עוד מעט נראה את עצמנו, בבקשה. לשחקן שלנו קוראים וורסקה. תמיר, זהו. לא. רגע, תוריד. עכשיו תמשיך. לא. כן. יופי, עכשיו. לא, רגע, אל תיכנס עכשיו. יש לנו כבר 3 שערים. אנחנו נראה לכם איך נכנסים. לא, רגע. לא כדאי שניכנס, עשינו 3 שערים, זה לא טוב. אם עושים 3 שערים זה לא טוב, יכולים לצאת במקומות אחרים. אז הבנתם? רגע, ומה זה הדבר הקטנצ'יק הזה שם? בגובה 3 קוביות? מה זה? זה מיני בית מלון? כן, זה מיני בית מלון שהוא עוד לא גמור. איך עשינו מיני בית כזה? שימו לב, זה מדבר ככה. אני אראה לכם את זה באמיתי. שימו לב, אנחנו ניכנס כעת בשער. זה רק 2 שערים. טוב. יש לנו 3. נכון, לא 3, מחקתי 1. נכון. אוקיי. שימו לב, גן עדן שלא ראיתם אף פעם. הנה גן עדן! אוקיי, עכשיו חוזרים? לא? שימו לב, אנחנו נעשה לכם סיור קטן בגן העדן. הנה הצפים של גן העדן, הפרה המיוחדת של גן העדן, הצמחים של גן העדן. יש פה אפילו את האיש עם העיניים הלבנות. איפה? רגע, מה זה הדבר הזה שעושה לי פה? לא משנה זה. אוקיי, אנחנו צריכים לסיים את הסרטון בעוד... בואו נבדוק. 30 שניות. לא יודע למה. טוב, אז נתראה בסרטון ההמשך שלנו. ביי. דבר ראשון, נראה את עצמנו. הבונה שלנו וגדול תמירוס, שחשב על רוב הרעיונות. עידו סניור הצלם שלנו.
ותודה רבה לשחקן שלנו במיינקראפט, וורסקה. בואו נראה אותו עכשיו.